אנחנו נמצאים עכשיו, השבוע האחרון לפני פסח, יש כמה דברים שצריך לזכור שהם בדרך כלל קשורים לשבוע הזה. שיש האדם בבית שלו, יש כל מיני מנהגים. יש כאלה שמניחים עליו נייר כסף, יש כאלה שעושים עליו עירוי מים רותחים. הכלל בזה, שיש, איך הוא נהיה חמץ? אם הנחנו עליו סיר חמץ רותח אולי, ונשפח עליו אטריות רותחות. אבל אם הוא בלע חמץ, הוא לא יכול להפליט אותו אחר כך עוד פעם. כדי שהוא יפליט אותו אחר כך עוד פעם, צריך שיפול עליו מרק ומישהו יאכל את המרק ממנו. דבר נדיר. ולכן, באמת, מצד האמת, אין חובה להכשיר שיש. מה שכן צריך לעשות, לנקות אותו טוב, ולא לשים עליו סירים רותחים. נשים ששמות עליו כיסוי, זה הידור, ותבוא עליהם ברכה. אבל מצד הדין, די בניקוי, לא צריך להגעיל אותו, כמו סירים. מי שמגעיל, גם תבוא עליו ברכה. כל הידור זה טוב. אבל מצד האמת, אין צריך להגעיל אותו, כי לא אוכלים ממנו, זה לא סיר שם ושלים בו, זה לא צלחת שאוכלים ממנה. כן? אז תזכרו, אם האישה מגעילה, תגידו לה יישר כוח. אבל אם אתם באמת מצד הדין, די לא לשים עליו סיר רותח, וזה גם, אם אתה רוצה, תכסה אותו, וזה הידור מספיק. לנקות ולכסות זה הידור, לנקות זה גם מספיק. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.